לא, אני חושב שלא, אין שום מנדט לוועדה להתערב בתיקים. העובדה אם בודקים האם נעשתה הדבקה, לא אתה טועה? אתה טועה? כן, כן, אנחנו איתך, דוד. לא, חשבתי שרוצה גברת ססון להגיד משהו מעבר לאתה טועה, אתה טועה, כי זה לא מאוד מנומק באמירה אתה טועה. הוא לא מדויק. בואו נקשיב, בואו נקשיב. פורר, בבקשה. באמת, הרעיון שהוועדה הזאת תתערב בתיק נתניהו ובתיקים אחרים, הוא פשוט לדעתי לא קשור למנדט שניתן לוועדה. ואין שום דרך שהוועדה שבראשות השופט דרורי תקבע עכשיו אשמה או חפות. אוקיי, בוא נעזוב רגע, בוא נעזוב רגע את נתניהו, דוד. אוקיי, בוא נעזוב את נתניהו. מה אתה אומר על זה שהוועדה הזו מוקמת בניגוד לעצת או הוראת היועצת המשפטי לממשלה, ובניגוד למה שהשבק והמשטרה רוצים, כי זה עושה להם בעיות בחקירות? זה באמת, באמת נקודה חשובה. הדברים האלה היו בפני הממשלה, הם קיבלו את ההחלטה. לי קשה באופן כללי עם הרעיון של הייעוץ המשפטי לממשלה, שהוא פטנט ישראלי ייחודי שאין אותו בשום מקום אחר בעולם, שיש אדם שיש לו זכות וטו על הממשלה. שממשלה הקודמת מינתה יועצת משפטית לממשלה, ועכשיו יש לה זכות וטו על ההחלטות של הממשלה הנוכחית. אני לא יודע, זה לא, בעיניי זה לא דמוקרטי, זה פוגע ברצון העם, זה פוגע בריבונות של הממשלה, וזה גם לא משרת אינטרסים אמיתיים, כי אם יש בעיה שצריך למנוע מהממשלה לפעול, שבית המשפט ימנע, יהיה בית משפט, יובו בפניו הטענות, ואני מאוד בעד בית משפט חזק שיוכל למנוע מהממשלה ביצוע פעולות לא חוקיות. אוקיי, זה אני נגד אנשים בתוך שירות המדינה שימנעו.